שלמה המלך היה כידוע חכם באדם. ויש פסוק שאומר שלמה נראה מאוד תמוע. אומר שלמה, טוב שם משמן טוב, ויום המוות מיום היוולדו. תחילת הפסוק מובן, אדם שיש לו שם טוב, זה יותר טוב משמן משובח. שמן, בלשון הפסוקים, כשדיברו על בשמים, היו קוראים לזה שמן, כי בזמנם הבשמים לא היו על בסיס של אלכוהול, היו על בסיס של שמן. היה שמן הפרסמון שריחו היה נודף למרחקים, כמו בשיר השירים, לריח שמניך הטובים, כוונה לריח בשמיך הטובים. אומר שלמה, אם יש לך שם טוב שיוצא למרחקים, זה יותר טוב מבושם משובח. בכוונה נקת בושם, כי אדם שאוכל אוכל טעים, הוא נהנה ממה שהוא אוכל. אבל אחרים לא נהנים ממה שהוא אכל. אדם שמתבשם, כל הסביבה מרגישה את הבושם, כולם נהנים. אומר שלמה, טוב שם אם יש לך שם טוב. כשמדברים עליך, תמיד אומרים, זה אדם ישר, אדם נאמן, יש לו מידות טובות. כשיש לך שם טוב, יש לזה המון השלכות. אתה רוצה להתחתן? אז בנות איכותיות רוצות לפגוש אותך, כי שמעו עליך דברים טובים. רוצה עסקים? אנשים רוצים לעשות איתך עסקים, כי יודעים שאתה אדם ישר. אבל אם רק שואלים על האדם הזה, מי זה? מיד שומעים, תתרחק ממנו, זה אדם בעייתי, אדם לא ישר, איזו צורת חיים זה. אז טוב שם משמן טוב, יותר טוב משמן משובח שנודף למרחקים. אז זה מובן, תחילת הפסוק, אבל סוף הפסוק לא מובן. ויום המוות מיום היוולדו. אומר שלמה, היום שבו האדם מת, זה יותר טוב מהיום שבו הוא נולד. בעולם רגילים להתייחס ליום המוות כאסון. כמה בוכים, כמה מצטערים, כמה אנשים נזהרים לא להגיע ליום הזה. אז איך אפשר לומר שיום המוות הוא גדול יותר מיום היוולדו? מה ההסבר לדבר? נרחיב את השאלה עוד יותר. מקובל בעולם לחגוג ימי הולדת. מה זה יום הולדת? אדם הגיע לגיל 5, לגיל 10, 15, 20, 25. ביום של הלידה עושים יום הולדת וחוגגים ושמחים ורושמים על ההוגה בין כמה הוא היום. לכאורה יום הולדת צריך להיות יום של אבלות. למה? עוד שנה עברה הוא קרוב למוות יותר מאשר בעבר. על מה הוא חוגג? שנשרפה עוד שנה? שנגמרה עוד שנה? נתאר לעצמנו אדם שיש לו 70 מיליון דולר. כל יום מיליון דולר הלך לאיבוד. אז הוא יחגוג על שהלך 5 מיליון, הלך 10 מיליון, הלך 30 מיליון. אדם יש לו 70 שנה, 80 שנה, כמה חי בעולם. כל שנה שעוברת הוא חוגג. אני בן ככה, אני בן... מה יש לחגוג? צריך להתאבל ביום הזה, לכאורה. המדרש על הפסוק שהזכרנו אומר כך. משל לשתי ספינות שהיו ברציף, במזח. האחת נכנסת והשנייה יוצאת. אונייה מעמיסה נוסעים, יוצאת לדרך, אונייה שנייה מגיעה עם נוסעים. דרך העולם, האונייה שיוצאת לדרך, רואים שעומדים ליד האונייה המון אנשים, כל הקרובי משפחה באים להיפרד מקרוביהם, בפרט בזמנם, מסע של הפלגה זה שבועות, חודשים, ועד שיחזרו זה אחרי כמה שנים. אז המונים, עד היום, כשמישהו יוצא להרבה שנים, מלווים אותו למקום. וכשהאונייה הרימה את העוגן והתחילה להפליג, כל האנשים מריעים ומנופפים לשלום, שמחה גדולה יש שם על הפרידה של אותה שעה. לעומת זאת, האונייה שמגיעה עם נוסעים, אתה רואה, כמעט אין אנשים שממתינים שם בחוף, אנשים יורדים, בשלווה כזו, כל אחד הולך לעיסוקיו, לא עושים מזה עניין. אומר המדרש שהיה שם אדם פיקח, אמר צריך להיות הפוך. האונייה שיוצאת לדרך, אתה לא יכול לדעת מה יקרה איתה בהמשך. היא יוצאת למסע מסוכן. גלים, משברים, עלולה לטבוע. מה החגיגה? על מה החגיגה? האנשים האלה עכשיו יוצאים למקום סכנה, בפרט בתנאים של הימים ההם. האונייה שחזרה, שם צריכים להריע ולחגוג ולשיר ולשמוח שהם הגיעו בשלום. אומרים חז"ל, זה מה שאמר שלמה, ויום המוות מיום היוולדו. כשהתינוק בא לעולם, מנקודת מבט אמיתית, אתה אמור לעמוד מלא חרדה. הוא עכשיו יוצא למסע של חיים. לך תדע מה יצא ממנו. אולי שודד, אולי רוצח. איך אפשר לדעת מה יצא מהאדם הזה? אבל אדם שהגיע לסוף החיים, אתה רואה שהאונייה כבר חוזרת, סיים את המסלול, הגיע ליום המוות, ואתה רואה שהוא רכש לעצמו כל החיים,
תורה, מצוות, מעשים טובים, מתנהג יפה, עבד על המידות, התעלה ברוחניות. עליו אמר שלמה, ויום המוות יותר טוב מיום היוולדו. לכן סוף הפסוק קשור לתחילת הפסוק. טוב שמשמן טוב. ויום המוות של מי? של זה שיש לו שם טוב כי הוא באמת אדם מיוחד. אצלו יום המוות זה יותר טוב מיום היוולדו. כי כשבא לעולם הוא רק יצא לדרך. עכשיו הוא סיים את המסלול, תראה שהוא עשה את זה טוב. אז היום הזה יותר טוב מיום הלידה. זה גם מסביר את העניין של ימי הולדת. אדם שבאמת חלפה עליו שנה, אבל השנה הזו ריקה. בלי תורה, בלי מצוות, בלי מעשים טובים, אין לו מה לשמוח ביום הולדת. כמו אחד איבד מיליון דולר, על מה אתה שמח? עברה שנה, שרפת מיליון דולר. אבל אדם שאת השנה הזו שחלפה, מילא אותה בתורה, מצוות, מעשים טובים, למה זה דומה? אדם שאומנם בשנה האחרונה הוא הוציא מהכיס מיליון דולר, אבל הוא רכש בזה בניין שהמחיר שלו התייקר ועכשיו שווה מיליארד דולר. אז הוא לא ישמח שהוא הוציא מהכיס מיליון דולר? הוצאתי מיליון, הרווחתי מיליארד. אז הוא שמח. כך גם יום הולדת אמיתי שאפשר לחגוג בו, זה יום הולדת לאחר שנה שאדם יודע, התעליתי, התרוממתי בשנה הזו, קידמתי את עצמי. לפעמים היצר הרע מנסה לייאש את האדם, אומר לו, תראה, לא התקדמת כלום, מה אתה כבר עושה, אתה ברוחניות שלך נשארת אותו דבר. באמת היא שזה לא נכון. כשהוא באמת יבדוק את עצמו, אם באמת הוא ניסה בשנה האחרונה לעלות, להתקדם, תמיד צריך להשוות את עצמו, מה הייתי לפני שנה, מה אני היום. לא מה הייתי שלשום ומה אני היום. היצר הרע מנסה לתת לך הרגשה כאילו שאתה לא מתקדם, לא מתפתח. אבל כל אדם צריך לדעת, אם הוא עמל בתורה, אם הוא מתאמץ בעבודת המידות, גם אם הוא נופל, אבל לומד מהנפילה איך לא ליפול שוב, והוא קם. כל זה חלק מהבנייה של האדם. רק היצר מכניס את האדם לייאוש. אבל כל מי שעמל ומתאמץ ומשתדל, יבדוק את עצמו מה הייתי לפני שנה, כמה ידיעות היו לי אז בתורה, כמה ידיעות יש לי היום, איך הייתי בעבודת המידות אז, איך אני היום, ויראה שבאמת הוא ברוך השם התעלה ורכש לעצמו ידע והנהגה, תמיד יהיה כך שמח וטוב לנו.